עכשיו עניין אחר, חברת קוקה קולה מודיעה היום שהיא מעלה את המחירים בחלק ממוצריה. מעיין פרטי, כתבתנו, את מביאה את הפרטים וגם את המחירים המעודכנים. נכון מאוד, אז העלייה תיכנס לתוקף כבר ב-11/11, ממש בעוד חודש אנחנו נתחיל להרגיש בעליית המחירים. המוצרים שיעלו במחיר זה למשל מוגז ליטר וחצי, קוקה קולה, פנטה, ספרייט, יעלה ב-2.1%, פריגת משפחתי יותר מ-3% של עלייה, ופריגת סחוט אישי 3% של עלייה. יש עוד מוצרים שלא יעלו, כמו למשל שישיית מים, סודה משפחתי והמוגז הקטן יחסית 0.5 ליטר. קוקה קולה טוענים שהעלייה חלה בגלל התייקרות של מוצרי הגלם, כוח האדם. אנחנו כמובן אבל נמשיך ונשלם יותר לצערנו. כן, וזה צריך לומר חלק מגל התייקרויות בשוק המזון, אולי רחב ביותר מאז המחאה החברתית. נכון מאוד, ממש בשלושה חודשים האחרונים אנחנו רואים התייקרות גם במוצרי מלח, תה, הרבה מאוד מעדנים, גבינות, גבינה צהובה, הרבה מאוד מוצרים התייקרו לאחרונה, וכרגע אנחנו לא רואים באמת את הגבול. כן, מתי זה יעצור? ללא החברות האחרונות. תודה רבה, מעיין. תודה.